אנדרפוסן, ליד לילהמר. כאן זה אזור הדגנים. יש כאן אורז ואננס. בננה צ'יפס. גרנולה. כל מיני סוגים של גרנולות. קוקונט. זה אזור גרנולות. יוגורט. תה. קינמון וסוכר. תה וקפה. אני לא יודעת מה זה האדומים האלה. אני אבדוק עוד מעט, בכל אופן גבינות, נקניקים, אגב אומרים שכאן זה בשר של צייד, מצייד, כל מיני כאלה, סלמון שמה, ריבות, וזהו, השאר זה, אתה יודע, ירקות ועניינים, אני לא מצלמת.